לכם, אנחנו בהיכל התהילה, חוזרים אל הפוליטיקאים, השרים וחברי הכנסת הבולטים שהלכו לעולמם, אבל השאירו חותם בלתי נשכח בפוליטיקה ובציבוריות הישראלית. והיום שולמית אלוני, פעילה חברתית, חברת כנסת ושרה, מייסדת רץ, מנהיגת מרץ, ואולי הדוברת הכי בולטת של השמאל בישראל לדורותיו, היא נפטרה ב-2014. לפני שנדבר על פועלה והמורשת שלה, בואו נראה דברים שאמרה בנוגע להבדלים בין מצביעי שמאל וימין. אלה אנשים עם אידיאולוגיה מתנשאת, אלימים, שיש להם פולחן הנשק והכוח. אני במרץ לא יכולה לכנס באמצע היום 100 אנשים, למרות שהצביעו בשבילנו 250,000 איש. מדוע? כי הם עובדים לפרנסתם. כי ביום עבודה צריך ללכת לעבוד. אבל שם יש לכם המונים שיכולים להתכנס, כי אנחנו מפרנסים אותם. אאוץ'. אנחנו מתחילים עם פרופסור נמרוד אלוני, בנה של שולמית. שלום לך. שלום, שלום. כן, טוב, לא היה קל בטח להיות הבן של שולמית אלוני. אישה חזקה כזאת עוררה אנטגוניזם, אתה הרגשת הייט ברחוב? תראי, קודם כל לא היה נורא קשה, אבל לפני כן אני רק רוצה לומר שאימא שלי לא הייתה שמחה עם הכותרת הזאת, מנהיגת השמאל. לא? אני לא חושב, לא. היא גם לא הייתה מזהה את עצמה עם מנהיגת הפמיניזם, וגם לא מנהיגת הזכויות הלהט"בים. אני חושב שהיא הייתה... אתה יודע, אם אתה הולך כמו ברווז ונשמע כמו ברווז, לא, אתה יודע... לא, כי אנשים אוהבים סטיקרים. היא גדלה עם ראש שהכי חשוב לה זה כבוד האדם. היא תמיד אמרה את זה, כבוד האדם, שכל אדם נחשב כל אחד. עכשיו, אישה מדוכאת היא אדם. הומוסקסואל הוא אדם, ערבי הוא אדם. זאת אומרת, היא הייתה בעצם ליברלית, הומניסטית. שמאל זה היה או רקח, או מוקד, או מקי, כל מיני דברים. עכשיו, כמובן שגם בנושא של השטחים, היא הייתה בעד זכויות אדם מלאות לפלסטינאים. היא גם הם בני אדם, ולכן מגיע להם מדינה משלהם. אז במובן הזה, היא לא הייתה שמחה עם המיתוג של שמאל, אלא עם המיתוג של ליברלית, או הומניסטית, או אוהבת חופש, או כבוד האדם. כל הדברים האלה שאתה אומר, אז זה נשמע שהיא לא ישרה קו עם מה שנתפס כשמאל, אבל נראה לי שהשמאל די מגדיר את עצמו לפי מה ששול שולמית אלוני. ברור. נכון. עכשיו, את יודעת שיש שמאל, אבל יש, את יודעת, יש שמאל אורתודוקסי, שזה נכון. כמו אלה שהיו פעם אחרי רוסיה או אחרי מרקס. היא לא הייתה מרקסיסטית, היא לא הייתה קומוניסטית במובן הישן. כן. זה נכון שהיום זה נחשב פחות או יותר כשמאל, אבל כן. היא הייתה קודם כל באמת ממש ליברלית, זכויות האדם, כבוד האדם, שוויון, ולכן היא גם הייתה יושבת שעות על גבי שעות בטלפון עם כל אדם שהיה מתקשר. כן. כל אחד. כדי שיבינו את המורכבות ולא ינסו לשים עליה תוויות שטחיות כאלה. ולתת שירות, לתת שירות לכל אחד שהממסד דופק אותו, לכל אחד, כל אחד ואחד, שיוכל לעמוד כאדם זקוף. זה היה הדבר הכי חשוב לה. גם אתה קיבלת את היחס הזה כבן שלה? גם כאימא היא הייתה כזאת קשובה ו... נוכחת? כן, אנחנו שלושה בנים מאוד מאוד שונים. אחי הגדול כבר בגיל 13 הלך לפנימייה צבאית. אני הייתי די זרוק שמאלן, אחי הצעיר עוד יותר, אולי במובן מסוים, והיא גם לא התרגשה מאוד גם כשזרקו אותי מכיתה י' בתחום חדש והלכתי למשלב. היא הייתה אימא חופשייה, זאת אומרת, היא האמינה בנו, היא נתנה לנו תחושה מאוד חזקה של אמון, ושמה שלא יהיה, אנחנו נעמוד ברשות עצמנו ונסתדר. וזה גם יצא ככה בסופו של דבר. הסתדרתם, גם לא נראה שמרדתם יותר מדי וברחתם רחוק. אתה נהיית פרופסור לפילוסופיה של החינוך, מתעסק בחינוך והומניזם. אח שלך היה מנהל גימנסיה הרצליה, נראה שנשארתם ככה בעולמות של אימא. כן, אבל כל אחד מאוד אחר. דרור עכשיו, אחרי שהוא היה איש צבא המון המון שנים, אלוף משנה, אגב מנהל גימנסיה הרצליה, היום הוא מנהל המדרשה של שדה בוקר. אודי הוא אומן, יוצר, קולנוען, אני פרופסור לחינוך, וכל אחד מאוד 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 שונה, אנחנו ביחסים טובים, ואני חושב שכל אחד גם משקף במובן מסוים צד מסוים של אימא שלי, כי אימא שלי כן הייתה ציונית, אצל אח שלי הצעיר זה פחות חשוב, אצל אח שלי הגדול זה מאוד חשוב, אני איפשהו באמצע, אבל היא הייתה דמות שמאפשרת המון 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 חופש. זה נכון שהיא לא הייתה הרבה בבית, ובמובן הזה לפעמים היה קצת חסר, אבל כן. כל פעם שמצינו אותה ידענו שהיא
ב-180% לטובתנו ולצדנו. היא כיסתה לה כמות באיכות. תגיד, על שנות חייה המוקדמות היא לא הרבתה לדבר, בעצם כל מה שקרה לפני בן שמן. זה תמיד היה נושא שלא מדברים עליו, על הילדות המוקדמת שלה? היא הייתה די מסכנה. היא גדלה בעוני מצמית, בתחנה המרכזית הישנה, בדירה שכורה, בתחנה המרכזית הישנה של תל אביב. זה דבר שלא רבים יודעים עליה. זאת אומרת, איזה... לא יודעים, אתם חושבים, אשכנזייה, שמאלנית, בטח גדלה עם כפית של כסף, גדלה די מסכנה. אמא תופרת, אבא נגר, זוג שמתגרש כי האמא עזבה את הבית. תקופה ארוכה היא גדלה במין חצי בית יתומים כזה, כי שני ההורים היו מגויסים בצבא הבריטי, במלחמה נגד הנאצים, ולכן היא גם הייתה, היא הייתה בפנימיות. בגיל צעיר גם אח שלה נהרג, מת, בתאונה בבריכה של בן שמן. אחר כך החבר שהיא כל כך אהבה אותו נהרג במלחמה בבלואן. איפשהו שם. היו לה חיים נורא קשים, ולכן, אבל זה כל הדור הזה. המושג פסיכולוגיה לא היה קיים אצלם. זאת אומרת, הכל היה די מודחק. הם היו קשוחים, אנשים שבנו את עצמם מאפס, מאפס כלכלי ומאפס... אבל זה המון כוחות פנימיים, זה פשוט מרשים, דור של דינוזאורים. ממש, נפילים. והיא בלתה, היא בלתה, אבל כל הזמן היא בלתה גם... אני יודע מגיל צעיר, לא רק שהייתה חכמה, נבונה וכל זה, היה לה המון יושרה פנימית, אמת פנימית, היה לה להט אידיאולוגי, ותחושה מאוד חזקה לטובת הטוב המשותף, מה שכל כך שונה מחברי הכנסת של היום, מרבים, מרובם. רבים הם, כן. תגיד, אחד הדברים שהיא הכי מזוהה איתם, זה התפקיד שלה כשרת חינוך, כמעט שם נרדף לשר שרת חינוך, זה שולמית אלוני. אתה כאיש חינוך מרגיש את חותמה, במערכת היום? תראי, היא הייתה בשרת חינוך בסך הכל שנה אחת. ואני, בשונה מאוד מהפוליטיקאים של היום, אני רציתי להרחיק את עצמי מכל דבר שיכול להיות קשור לקשרים משפחתיים. אז באותה שנה אני בכלל הייתי בשבתון מרצה במונטריאול. אבל אני רק זוכר את שיחת הטלפון שהיא הייתה עם דמעות בגרון על זה ש... שס לוחץ על רבין לפטר אותה ושהיא כנראה צריכה לעזוב. היא הייתה רק שנה אחת, ומכל מי שבמערכת ותיק והכיר הרבה שרים אומרים שלא הייתה שרה כמותה, והיא הייתה טובה גם לחרדים. נדמה שגם שם היא פיצתה לכמות סלש זמן באיכות. כן, היא הייתה אשת חינוך, היא הייתה המון שנים מורה, מתקופה שהייתה מורה כנערה כמעט, בחורה צעירה בעיר העתיקה בזמן המלחמה, במלחמת העצמאות, אחר כך מורה בתיכון שבח, ומורה בעוד המון מקום, היא הייתה ממש, הייתה אשת חינוך. כן. פרופסור נמרוד אלוני, תודה רבה לך. אנחנו ממשיכים עם עוד קטע של שולמית אלוני, שמדברת איך לא על בית המשפט העליון. הנה. לא לפחד מבית המשפט הגבוה לצדק. הוא לא אויב הציבור. בבית המשפט חי בתוך עמו, והאנשים האלה מסכנים את שלום הציבור, מסכנים את השלום. הם אומרים את הדברים בפה מלא, הם עשו פוגרומים, הם הרסו ברכוש, הדברים ידועים, ותראה מה שקורה עם האוכלוסייה הפלסטינאית. הרי כאב כזה, כפי שהם עוברים, כאשר ממשלה לא נוקטת בצעדים שהייתה נוקטת אילו הדבר היה הפוך, מעורר זעם עצום. אנחנו רוצים לקדם את השלום, ורוצים לקדם את השקט. ממשיכים עכשיו עם דוקטור אבי שילון, היסטוריון, מגיש החוג להיסטוריה פוליטית. שלום לך. שלום, מה נשמע? שלום, אז אנחנו צופים במה שאמרה שולה אלוני בזמנו, ונדמה שהיום אין כל כך מקום לדברים שהיא אומרת. שלום, אכפתיות ממה שקורה עם הפלסטינים, כל מיני דברים כאלה, יש בכלל קשב לדברים כאלה? אז אני חושב שקודם כל, לצערי הרב לא, זה גם מאוד מפתיע אותי, כי אני חושב שהמחשבה ההגיונית בעקבות השבעה באוקטובר, היא שלא משנה מה אנחנו לא צריכים לעשות כרגע בעזה, במובן העמוק אנחנו חייבים לפתור את הסכסוך עם הפלסטינים, וזה לא עניין של שמאל או ימין. ולצערי יש מין ניסיון כזה דווקא להתעלם מהמסר העמוק של מה שקרה, ואני חושב שמה ששולמית אלוני אומרת,
צריך להכניס את זה היום בגלל הפלגנות, אז אנחנו אוטומטית רואים אותה כשמאלנית. אבל באופן המהותי, שולמית אלוני היא קודם כל, בראש ובראשונה, ציונית מאוד. וכל הדברים שהיא אומרת כאן, הם גם לטובת הפלסטינים במובן זה שאתה חותר איתם לשלום, אבל הם קודם כל כדי להבטיח את הקיום של מדינת ישראל. זאת אומרת, זה בא ממקום פרגמטי ולא ממקום יפה נפש או משהו כזה, לא שזו מילה גסה. לא, את צודקת מאוד. היא בסופו של דבר, המקור שלה הוא מפאיניקי, בעלה הוא היה אדם שבנה הרבה בשטחים, היא גדלה עם סוניה ושימון פרס, היא ציונית עמוקה, והרעיון הוא בדיוק כמו שאת אומרת, להיות פרגמטית ולהבין שכדי להבטיח את הביטחון, תתנהג בצורה מסוימת עם הפלסטינים. כן. ולא מתוך, כי אני רק דואגת לפלסטינים ולא לישראלים או ליהודים. כן. וגם אי אפשר להתעלם מהעובדה שהיא אישה חזקה, קצת הקדימה את זמנה כפמיניסטית. היא הייתה גם מאוד שונה מגולדה, האישה הדומיננטית בפוליטיקה עד אז. היא באה ככה עם וייב קצת אחר. ובכל זאת, היא הצליחה מאוד פוליטית. היא לא נשארה כאנקדוטה. נכון, אני מסכים איתך. אני חושב שהיא ממש מבחינה פוליטית, כמעט הפמיניסטית הראשונה במובן הזה ש... אם ניקח לדוגמה את גאולה כהן, אז היא פמיניסטית במעשיה, לא מבחינת האופן והדברים שהיא דיברה עליהם, היא פחות עסקה בזה, אלא פשוט מהיותה אישה, זה תקדים חיובי. כן. ושולמית אלוני, זה פשוט היה האידיאולוגיה שלה, זאת אומרת, זכויות הפרט, שוויון בין המינים, איך שהיא הייתה נוהגת להתלבש, איך שהיא הייתה נוהגת לפרש את התנ"ך על פי תפיסות פמיניסטיות. היום הדברים שהיא אומרת הם די מובנים מאליהם בעידן שאנחנו חיים, אבל היא ממש הקדימה את זמנה, היא גם שילמה מחיר פוליטי בגלל הנטיות הפמיניסטיות שלה שלא מצאו חן בעיני גולדה, למרות שגם גולדה הייתה אישה, ואחת הסיבות להקמתה של רעת זה בעצם שגולדה לא הייתה יכולה לסבול ליטרלי את ה... פמיניזם והנשיות ששולמית אלוני הכניסה והטמיעה בפוליטיקה. כן, וזה לא היה הדבר היחיד שבו היא ככה בעתה במקום שממנו היא באה, או ניסתה לשבור מוסכמות. היא אמרה שהיא קיימת בזכות ההחלטה של ההורים שלה, ילידי פולין, למרוד ברבנים ולעלות ארצה, שני ההורים ממשפחות דתיות, הסבים של הרבנים, והיא בכל זאת הקימה מורשת אחרת. נכון, זה גם מודל כל כך שונה, כי היום אם אתה פרו-דתי, אתה בדרך כלל הולך עם הרבנים וצורה מחויב לדברים מסוימים, ואם אתה לא דתי, אז אתה הופך להיות אנטי. אבל אצל שולמית אלוני זה היה אחר, היא מאוד חילונית, אבל מאוד משוקעת בדיוק, מאוד משוקעת בתנ"ך ובפרשנויות לתנ"ך, ומצדיקה את קיומנו כאן גם בין היתר, בגלל התנ"ך, ויתרה מזאת, כשהיא התעמתה עם המחנה הדתי, אז היה לך פה עימות מעניין, היא מבינה פרשנויות, היא מבינה יהדות. היא לפעמים ידעה טוב יותר את החומר מהאנשים שהתווכחה איתם, שכאילו אמורים להבין יותר. בהחלט, גם בגלל השורשים שלה וגם בגלל מה שהיא למדה לבד. כן, טוב, איפה ישנן עוד נשים כמו האישה היא? מה היא הייתה מרגישה עם מה שנהיה מהשמאל בארץ? אם יש בכלל משהו שנקרא ככה? אכזבה מאוד גדולה, אכזבה מאוד מאוד גדולה. אני חושב שהיא הייתה אישה חכמה שמצד אחד הייתה, אני מניח שהיא הייתה מתבאסת ממצבו של השמאל, אבל אני מניח שהיא גם הייתה מסוגלת לבקר כיוונים שונים שהשמאל הולך אליהם, שלא מוצאים חן בעיניה. שוב, אנחנו צריכים לזכור את הדבר המרכזי ששולמית אלוני היא מעין סמל לשמאלניות, אבל היא גם מאוד עממית, זאת אומרת, עממית במובן העמוק של המושג, מאוד, אני במקרה, כשהייתי סטודנט, הייתי גם תחקירן של סרט שעשו עליה, אז יצא לי טיפה להכיר אותה. היא גדלה הרי בשכונת נווה מאוד... שענן בתל אביב, היא ממש לא נולדה עם כפית זהב בפה, גדלה די בעוני. נכון, וגם בכפר שמריהו, אני זוכר שהרחה אותי עם הסיגריות, וככה אתה מה שאתה רוצה, אני לא יודעת מה יש בבית, כאילו בן אדם מאוד נגיש, עממי במובן הזה שהיא פשוטה בהליכות שלה, והיה לה גם
היא דווקא שמה דגש על היחס למזרחים, בגלל שהיא גדלה, אומנם המוצא שלה הוא שונה, אבל היא גדלה סביבם בנווה שאנן, ואני חושב ששולמית אלוני כאמור גם הייתה מבקרת קצת את השמאל הנכוחי, וגם מבכה את העובדה בכלל שערכים שאמורים להיות פרגמטיים ומאפיינים גם את בן גוריון, הפכו להיות מוגדרים כשמאלנות מסוכנת בימינו. כן. טוב, אולי אחרי שנקה בתחתית, נקפוץ חזרה למעלה לימים טובים יותר שיזכירו את אלה. דוקטור אבי שילון, אני מקווה. תודה רבה לך על הדברים המרתקים האלה. שיהיה המשך שבוע נעים. זהו זה, אנחנו סיימנו. תודה שצפיתם בנו, אתם מוזמנים לצפות בנו ובתוכניות אחרות בכל זמן שתרצו בערוצים הדיגיטליים שלנו. חפשו את היכל התהילה בערוץ כנסת בפייסבוק, בטוויטר, באינסטגרם ובטלגרם. להתראות.